היום אנחנו נאמר מסכת נדרים דף מ"ה. השיעור היום מוקדש על ידי אליסה הרצשטיין, לעילוי נשמת אימה, בת שבע רות, בת שלום ופגי זיכרונה לברכה, והדף היום מוקדש על ידי דוקטור ביל ומלכה אברהם, לרגל אירוסי בתם אליסן לאביו. מזל טוב. אוקיי, בואו נעשה חזרה קצרה על השדף של אתמול, ואז נתחיל את של היום. אז אנחנו בעצם מתחילים, אני אעשה שותף מסך עם דף של אתמול. אז בעצם ראינו ברייתא, מפקיר את שדה או כוש לשיימין, יכול לחזור בו, מכאן ואילך אין יכול לחזור בו, ושזה בעצם היה לפי, לפחות הפשט לפי חכמים, שבעצם, שאנחנו מדברים על מי שמפקיר, כל שלושה ימים הוא בעצם יכול לחזור בו, ואחר כך הוא כבר לא יכול לחזור בו, למה לא יכול לחזור בו? כי לא משנה שאף אחד לא בא וזכה בה, כן? מישהו הבקיר, הוא הבקיר. מה שנשאר זה למה שלושה ימים, נחזור לזה עוד מעט. ואם אמרתי שדה זה מופקר ליום אחד, שבת אחד, לחודש אחד, לשנה אחת, לשבוע אחד, אז הכל תלוי עד שלא זכה בה או זכה בה. אם מישהו לא זכה בה, אז יכול לחזור בו. אם מישהו כבר זכה בה, אז הוא לא יכול לחזור בו. וזה לפי שיטת רבי יוסי, שהכל תלוי במתי מישהו יחזיק בו, כן? הפקר זה לא יצא מרשותי לפי רבי יוסי, שוב זה איך שרבי יוחנן הסביר את רבי יוסי, עד שמישהו זוכה בו. אז עכשיו הגמרא אמרה, רגע, קושי, ריש רבנן, ספר רבי יוסי, אז הוא אמר, בעצם אפשר להסביר את הכל לפי חכמים, אם כן, למה תלוי בספר, זכה בה, לא זכה בה, בגלל שזה מקרה לא שכיח, זה מקרה נדיר, וזה מקרה שהיה מוגבל, ההפקר היה מוגבל, אז גם לעניין הזכייה ההפקר מוגבל. כי הוא אמר, שנה אחד, שבת אחד, כאילו מה שהוא אמר, זה מקרה יחיד. עכשיו, לריש לקיש, הכל רבי יוסי. עכשיו, אם כן, למה דווקא לא מחכים עד שזכה בה, ואומרים שאחרי שלושה ימים כבר לא יכול לחזור בו, כדי שלא נשכח תורת הפקר. Okay? שלא נשכח מה זה הרעיון של ההפקר. אנשים יחשבו שאפילו אחרי שמישהו יבוא ויזכה בו, אולי אני יכולה לחזור בי מההפקר, ולכן קובעים איזשהו שלב, כאילו אחרי שלושה ימים אי אפשר לחזור בו. אז שואלים למה הקביעה של השלושה ימים, שהסברנו אולי זה קושי על ריש לקיש, אולי זה קושי גם על שיטת חכמים, כי בעצם עדיין לא הסברנו את השלושה ימים. רבא אומר כל הבעיה זה הרמאים, אלו שבעצם אומרים בואו נפקיר ובאופן מיידי אנחנו ניקח בחזרה, ואז בעצם יהיה לנו, כן, תלוי אם אנחנו רבנן או רבי יוסי, אבל יוצא ערבוביה כזה של דברים, כאילו האם יש דברים שאולי מדאורייתא, אולי מדרבנן, אולי יגרום לבלבולים, ובעצם אנחנו קובעים משום הרמאים שמנסים בעצם לצאת מהלכות תרומות ומעשרות, להיות פטורים, בעצם יוצא למצב שחכמים תקנו, שאנחנו לא מאפשרים הפקר מהיום הראשון, כאילו רק מהיום השלישי. אז בעצם שוב, לפי חכמים, אני פשוט יש לנו זמן לזה, אני אעשה סיכום טוב, לפי חכמים זה יהיה בעצם, היום הראשון זה הפקר מדאורייתא, אבל באו חכמים וקבעו זה לא הפקר, ולפי רבי יוסי זה לא הפקר, כן, זה לא הפקר מדאורייתא בכלל, רק מדרבנן, משום שלא תשכח תורת הפקר, אבל דחו את זה ליום השלישי, כדי שאנשים לא ינצלו את המצב, וכאילו ינסו להיפטר מהמעשה. כן, איך אנחנו מסתדרים עם זה שיש לנו דאורייתא דרבנן בלבולים כאלו? לעשר מיני ובי, כן, לקחת את המעשר לשם. כן, אז עברנו לקושי הריש לקיש. שבעצם יש לנו ברייתא, ונסתכל בטבלה כאן, המפקיר את שדהו כל שלושה ימים יכול לחזור בו, זה מה שראינו, שבעצם הצריכו שלושה ימים מפני הרמאים. עכשיו, כתוב, המפקיר את כרמו, ולשחר רמד ובצרו, חייב בפרט ובעללות ובשכחה ובפאה, כי זה תלוי במי שקוצר ומי שבוצר ומי שזה, ולא קשור בכלל למי הבעלים או מי כאילו זה, אבל לגבי הבעלות זה פטור מן המעשר, כי הוא כבר הפקיר. אז בעצם אני יוצאת בבוקר, מפקירה, בתוך שעה אני לוקחת את זה בחזרה, הרי אני פטורה ממעשר, זה בדיוק בניגוד למה שאמרנו. אז פירשנו לפי אולה בקלי קלות, אמרנו, הברייתא השנייה מדברת ברובד הדאורייתא, הברייתא שדיברנו כל הזמן, זה ברובד הדרבנן בגלל הרמאים. אז זה פותר את הבעיה. לפי ריש לקיש, אמרנו זה יותר מסובך. אז מה אומרים? לפי ריש לקיש, עצם, אמרנו, הברייתא שלנו זה רבי יוסי, כפי שריש לקיש אמר מההתחלה, שלא תשכח תורת הפקר, אנחנו קובעים שבעצם למרות שההפקר בעצם לא עובד עד שמישהו זוכה בה, אחרי 3 ימים כבר אי אפשר לחזור בו, ואיפה שכתוב במפקיר את כמון, לשחר אמר הוא בצרו, זה שיטת חכמים. וזה סיכום ממש שראינו אתמול. עכשיו אנחנו נראה פרשנות שנייה, תירוץ שני לריש לקיש. אז עכשיו אומרים, אי בית אימה בתחילת הדף שלנו, הדאב קרי באמפתכם, והדאב קרי באמפצלתה. עכשיו אנחנו אומרים רגע, המפקיר את צדהו כל 3 ימים יכול לחזור בו, מכמה אלך אין יכול לחזור בו, שבעצם ההפקר לא עובד עד היום השלישי, זה במקרה שהוא הפקיר בפני 2 אנשים. וכשאנחנו עוברים לברית המפקירת, כמו לשחר עמדו בצרו, פטור מן המעשר באופן מיידי, כי הוא הפקיר בפני 3. ופתאום אנחנו נכנסים לעניין שיש הבדל בין מי שמפקיר בפני 2, מי שמפקיר בפני 3. כי יש ויכוח, וזה ויכוח מעניין, האם בפני 2 זה כולל אני שמפקירה ועוד מישהו, כן, אז כי, למרות שזה לא בדיוק מתאים למילים, בפני זה נשמע כאילו בפני 2 אנשים, אבל האם העניין שיש הבדל בין אם אני עם עוד אחד או אני עם 2 אנשים, אוקיי, וזה אולי 2 זה מעניין עדות וכזה, או האם זה שאני בפני 2 אנשים או אני בפני 3 אנשים, ואז ברגע שאני בפני 3 אנשים, זה נשמע כמו הלכות לשון הרע והלכות אחרות שאנחנו מבינים שברגע שמשהו נעשה, גם למדנו באישה ומשום עגונות ובממזרות וכאלה, בעצם ברגע שמשהו בפני 3 אנשים, הדברים מתפרסמים. וזה חשוב, אולי החשיבות כאן זה הפרסום, okay? שברגע שעושים משהו, אם עושים בפני 2 אנשים, זה לאו דווקא שזה יתפרסם, אבל ברגע שעושים בפני 3, כבר יש פרסום לעניין. ואולי הפקר צריך, כדי להיות הפקר אמיתי, צריך פרסום, אנשים צריכים לדעת מזה, אם לא יודעים מזה, זה כאילו שלא הפקרתי, כאילו מה המשמעות שהפקרתי, אם אף אחד לא יודע. אז בעצם יש לנו הבדל, ועכשיו בואו נחזק את התירוץ הזה, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוזדק, כל המפקיר בפני 3, הווה הפקר, בפני 2, לא הווה הפקר, אם הוא מפקיר בפני 3, זה הפקר לפי רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוזדק, אם הפקיר בפני 2, לא הווה הפקר. זה משפט מאוד מעניין, לא הווה הפקר בכלל, כאילו אז יש ויכוח מה בדיוק הכוונה לא הווה הפקר, האם זה פשוט הפקר פחות חזק, או אם זה לא הפקר בכלל. כי מהסוגיה שלנו זה נשמע, שזה הפקר, זה פשוט לא הפקר כל כך חזק, ולכן זה לא עובד באופן מיידי, אלא צריכים לחכות 3 ימים, ורק אחרי 3 ימים אי אפשר לחזור פה. אוקיי? לעומת, ההפקר שנעשה בפני 3, וזה מאוד הגיוני אם אנחנו הולכים לפי הפרסום, כן? שברגע שאמרתי ל3 אנשים, כולם ידעו מזה, אם כולם ידעו מזה, אז תוך שעה אני יכולה לקחת את זה בחזרה, כי בעצם הייתה הזדמנות לכל אחד לבוא, והם פשוט לא באו, אז אני יכולה לחזור ולקחת את זה בחזרה, ואנחנו פחות חושדים שיהיו רמאים, כי אם אני יכולה לרמות, אם אני בעצם אומרת את זה בצורה פרטית, כן, לעצמי, או איש אחד, ואז תוך שעה אני לוקחת את זה בחזרה. זה רמאות. אבל אם אני ממש מפרסמת, אז כן, יש לי את הזכות, כמו כל אחד, לחזור ולקחת את זה לעצמי. עכשיו, הגמרא פשוט רוצה להגיד לנו, גם יש בכוח איך להבין את זה, רבי יהושע בן לוי אמר, דבר תורה, אפילו באחד הבהפקר. הוא חולק על הדין הזה של רבי שמעון בן יהוזדק, של רבי יוחנן ציטט, ואומר, לא, מדאורייתא באמת, 1, בפני 1 זה הפקר. וכאן שוב לא ברור, אפילו באחד, האם זה אומר אפילו ביני לבין עצמי, או אפילו אם אני אומרת לבין אדם אחד, וזה מזכיר לנו את המקרה במשנה, ששנינו לבד, נכון? ואני מפקירה, אז יש כאלה שאומרים, שהסיבה שרבי יהושע בן לוי כאן, כי הוא תואם את שיטת תנא קמא, שאני יכולה להפקיר לבין אדם אחד, ורבי יוסי תואם את השיטה של רבי שמעון בן יהוזדק, יש כאלה שאומרים, זה לא קשור אל המחלוקת הזאת, אבל יש כאלה שאומרים, זה בדיוק אותה מחלוקת בעצם. האם שנינו לבד אני יכולה להפקיר או לא יכולה להפקיר? כי שם בטוח שאין 3. עכשיו, הוא אומר, ומה טעם אמרו בשלושה, הוא מסכים שיש עניין שההפקר צריך להיות בפני שלושה, הוא פשוט אומר שזה רק בין דרבנן, ודאורייתא ההפקר הפקר, אם כן, פטור מן המעשר, כן? כאן, או בעצם כל ההשלכות, כאילו שבאחד זה יהיה הפקר באופן מיידי, okay? ואז הוא חולק על מה שאמרנו מקודם, כי אחד מדאורייתא זה הפקר. עכשיו, חכמים באו ותקנו שצריך להיות בפני שלושה, למה? כדי שאחד זוכה ושניים מעידים. פתאום השלושה זה לא מדין פרסום, זה מדין עדות. שניים זה עדות, כן? שלושה זה תמיד פרסום ושניים זה עדות. אז עכשיו, אחד, כשאני עושה את ההפקר, ומישהו אחד יזכה לזה, הוא ייקח את זה לעצמו, הוא יתיקח, והשניים שביד הם יעידו על זה שהוא לקח את זה. אז יש לנו עדות על דבר הזכייה. וזה החשיבות, אבל זה לא, רואים שזה לא עקרוני להפקר, ההפקר נעשה בכל אופן, אפילו אם אין עדות. ובכך הדרנלך אין בין המודל, וסיימנו את הפרק. עכשיו, אני רק רוצה לחזור לנקודה אחת, ומאוד מעניין מה שקראתי במשנת ארץ ישראל, ורציתי להביא את זה לידיעתכם. אז איך שאנחנו קראנו את המשנה, בעצם ראינו, בואו נחזור למשנה שנייה, במשנה היה, היו כל מיני מקרים, סיטואציות שאת מודרת הנאה ממני, ואת צריכה משהו ממני, נכון? את תקועה באיזשהו מצב, אין לך אוכל, אין לך כן, כסף, אין לך, יש לך בית לבנות, לא יכולה להזכיר פועלי, ואני רוצה לעזור לך, נכון? ובכל המקרים הצענו איזשהו דרך לעקוף את ההלכה, חוץ במקרה האחרון, ששם יש ויכוח בין רבי יוסי לחכמים, האם מותר, כאילו רבי יוסי לא אוהב את העניין ההרמה. ובעצם הגמרא מבינה את דברי רבי יוסי, שהכל קשור לדיני הפקר, כן? שבעצם זה משהו ייחודי למקרה האחרון, ולא קשור לשאר המקרים, כן? וזה בדין הפקר, שבעצם ההפקר לא עובד. אבל ספרי טוען, שבעצם אולי יש דרך לקרוא שרבי יוסי חולק על כל המקרים, הוא פשוט לא אוהב את עניין ההרמה הזו, כאילו הוא לא מסכים עם הנושא של ההרמה, כן? ובעצם, הוא אומר, והוא מדבר על זה, ואני גם רוצה לדבר על זה, כי זה יוביל אותנו לאיזשהו מהלך, שהוא מתחיל את הפרק הבא, שמה שיש לנו בשלושת המקרים האלו, אני אפילו אקרא במילים שלו, כי הוא כותב את זה יפה, שמירה על הנדר, יש בה לעתים סכנה של שבירת המרקם החברתי, הפרה של הקודים ההלכתיים הנהוגים בחברה, והפרה בוטה של כללי התנהגות המוסכמים, כן? הוא אומר, כאן יש לנו מצב שמישהו זקוק לעזרה, ואני רוצה לעזור לו, אבל אני לא יכולה בגלל הנדר. כאילו הנדר גורם לשבירה במרקם החברתי בעצם. ואז יש לנו דיון כאן בין רבי יוסי ובין תנא קמא. איך אפשר לפתור את הסיטואציה? כן, אז רבי יוסי בעצם עומד ואומר, אי אפשר, כאילו זה החוק ואין מה לעשות. כן, אז יש שבירת במרקם החברתי, מה אפשר לעשות? ותנא קמא בעצם מנסה למצוא דרך. והם חושבים שאפשר בעקיפין, כן, מה שחשוב כאן זה לשמור על המרקם החברתי. עכשיו אנחנו נפתח את הפרק הבא, ואנחנו מתחילים עם עניין על השותפים. יש לנו שותפים, כן, המקרה במשנה היא מקרה של חצר, כן, שיש לנו חצר במשותף, זה היה מאוד נפוץ בימים שלהם, כי הבתים היו פתוחים לחצר, ואם כן יש לנו חצר משותף, כזה הבסיס בבא בתרא לפרק הראשון, גם חצר משותף, והאם אפשר לחלק, זה תלוי בגודל של החצר, מזכירה את זה כי זה ייזכר גם בהמשך בגמרא, על איזה מקרה מדברים, על חצר שיש בה אפשרות לחלק או אין בה. כדי לחלק צריך שכל אחד יהיו 400 על 400, אם אין מספיק גודל כדי לחלק ל400 על 400 לכל אחד, אז זה נקרא חצר שאי אפשר לחלק, אוקיי? זה קטן מדי. אז עכשיו יש לנו שותפים, אוקיי? זה לא משנה, המשנה מפרטת, אנחנו מדברים שיש להם חצר במשותף, אוקיי? זה יכול להיות כל חפץ, כל דבר, יש להם בהמה במשותף, יש להם, זה יכול להיות כל דבר, לקחו מקרה מאוד נפוץ של חצר. אז שותפים שנדרו הנאה זה מזה, אוקיי? אנחנו עשינו זה על זה, כן, הגמרא תשאל בהמשך, האם זה רק אם אני אסרתי על עצמי ואת אסרת על עצמך, או אני אסרתי עלייך לקבל הנאה ממני, ואת אסרה עליי לקבל הנאה ממך, אוקיי? האם זה או זה, אבל לא משנה כרגע, לפי המשנה סתם נדרו הנאה זה מזה, אסורים להיכנס לחצר. לפי תנא קמא, וזה שונה מהתנא קמא שראינו במשנה הקודמת, שבעצם אנחנו לא יכולים להיכנס לחצר עכשיו. כן, בואו נחשוב, okay? זה לא רק שאין לי אוכל, כן, כמו במשנה הקודמת, שזה די רציני, גם אני לא יכולה להיכנס לבית, כי אי אפשר להיכנס לבית בדרך כלל, אלא לעבור דרך החצר, okay? ושוב, הוא אומר את זה, אני אקריא במילים של הספרי במשנת ארץ ישראל, הרי בתנאים אלו נותרה מציאות בלתי אפשרית, שבה יכול אחד למנוע מהאחר, להתגורר בביתו, להשתמש בחצרו. כאילו, מה, אני לא יכולה להיכנס בחצר, אני לא יכולה להשתמש בבית שלי, זה די מוזר, כן? וזה שחכמים אוסרים, זה וואו, כאילו, זה חזק. ושוב, זה חייב להיות לפי השיטה, שמה שראינו מקודם, שוויתור זה נחשב הנאה, כי בדרך כלל למישהו לעבור לחצר, אין לזה ערך כספי, כן? אז זה לא משהו שמודדים בכסף, בערך כספי, ועדיין זה נחשב איסור בהנאה. רבי אליעזר בן יעקב אומר, זה נכנס לתוך שלו, וזה נכנס לתוך שלו. בעצם, מה זה אומר? החצר נחשב, הרכוש של כל אחד מאיתנו. ואפילו, שוב, אני אקריא במילים של ספאי, כי הוא כותב את זה יפה, הוא אומר, החצר הוא למעשה רכוש פרטי, כל אחד מהם נכנס לחלק השייך לו. אמנם כרגע גם לשני זכויות כניסה זהות, אך לכל אחד בעלות שלמה ובלתי מופחת. הוא בעצם אומר, שכשאנחנו, כן, עברנו לבתים של עצמנו, נכון שיש לנו, לשנינו אפשרות להיכנס לחצר, אבל בעיקרון, אני קניתי זכויות לחצר, שלי בלבד, ואת קנית, אז נכון שלשנינו יש זכויות בחצר, אבל לכל אחד יש, זה כאילו הרכוש הפרטי שלו. Okay, שוב נראה בגמרא, כשמדברים על דין חלוקה, והאם אפשר לחלק וזה, אבל כרגע לא נתייחס לזה, נחכה עד שהגמרא מגיעה לזה, וננסה להבין את המשנה כפשוטה. עכשיו, מה שספרי טוען, שהמניע של רבי אליעזר בן יעקב אולי לא ממש העניין המשפטי, אלא העניין החברתי. הוא אומר כאילו, זה בלתי אפשרי שאנחנו נחיה ככה, אז אנחנו חייבים למצוא פתרון, כמו במשנה הקודמת, כן? זה מעניין שהם בפרקים שונים, אבל כאילו יש חלוקת פרקים, אבל בעצם זה אותו עניין, שמישהו זקוק לעזרתי, כאילו לעזור לי להיות בתוך החצר של עצמי, זה קצת שונה, כי אחד צריך לעזור לשני, כמה שצריך לוותר על הזכויות שלי בחצר, כדי שאת יכולה להיכנס הביתה, אוקיי? וכאן, בסופו של דבר, הם דווקא פוסקים כרבי אליעזר בן יעקב, שזה הגיוני, כי שיטת חכמים כאן זה די קשה. אם נסתכל ברן שנייה, אז הרן אומר, בשורה השנייה, הוא קימנה בגמרא בחצר שאין בדין חלוקה, אוקיי? נגיע לזה בהמשך. רציתי דווקא את השורה הבאה. בפרק שור שנגח את הפרה בבבא קמא, הוא קימנה פלוטאי וביש ברירה או אין ברירה. אני ניסיתי לפרש את זה שלא כפי הדינים של ברירה או ברירה, אלא בעצם, ושוב בואו ננסה להסביר את זה ככה, ואז אני אדבר על עניין של ברירה, ואז נסיים את השיעור להיום. בעצם יש לפי ההבנה הפשוטה של המשנה, ואולי גם לפי, אז יש את ספרי שבעצם טוען, כשאני נכנסתי לבית שלי, יש חצר, למרות שזה במשותף, ובואו נניח שזה איך שנראה בגמרא, שזה חצר שאי אפשר לחלק לשניים, זה קטן מדי, אוקיי? אני כבר אפרש קצת מזה, זה קטן מדי לחלק לשניים, אם כן, יש לשנינו בעלות בלעדית על השטח, כי בעצם אני יודעת שלפעמים אני אצטרך את כל החצר, יש מפרשים שמדברים על זה כאילו זה זמן מסוים, כאילו שבזמנים מסוימים, בגלל שזה קטן מדי לשנינו, בזמנים מסוימים, כשאני קניתי את הבית, אני קניתי הזכויות להיות בחצר לזמנים מסוימים, ואת קנית את זה להיות בזמנים אחרים, כאילו שאוקיי, אני אכנס ואת לא, ואז את תיכנסי ואני לא. אז אם ככה, בעצם אנחנו אומרים, יש לי זכות, כאילו, לפי רבי אליעזר בן יעקב, זה נכנס לתוך שלו, וזה נכנס לתוך שלו, מה זה שלי ומה זה שלך. אפשר להדביר את זה על ציר זמן, שעכשיו שאני נכנסת, זה כאילו הכל שייך לי. ומחר, או בעוד 5 דקות, כשאת תיכנסי, הכל שייך לך. וזה איך שרבי אליעזר בן יעקב רואה את זה. אבל הגמרא בבבא קמא אומר, זה יותר מזה. זה דין ברירה. מה זה ברירה? למדנו את זה כבר כמה פעמים. ברירה זה עניין, שכרגע זה לא מחולק, אף פעם לא יהיה מחולק ממש, נכון? ולא חילקנו את זה לזמן או לשטח או משהו כזה, אבל כשאני נכנסת, okay, אז אומר רבי אליעזר בן יעקב, יש ברירה, זאת אומרת, שלמרות שלא החלטנו מראש באיזה שעות את תיכנסי ובאיזה שעות אני אכנס, אבל בעצם ברגע שאני נכנסת, זה כאילו למפרע, זה נקבע שזה הזמן שלי, okay? אחרי שאני נכנסת לבית שלי ואת עוברת, זה כאילו זה היה מלמפתח שזה היה הזמן שלה. ואז בעצם אנחנו אומרים, או אם נניח לעומת, נגד מה שנגיד בגמרא בהמשך, שזה מספיק גדול שנוכל לחלק את זה, כשאני נכנסת לחלק, כן? זה כאילו אני קובעת שזה החלק שלי, למרות שלא חילקנו את זה עדיין, נכון? אז זה כאילו עוברה למפרע שזה היה שלי. וכשאת נכנסת, זה כאילו שאת קובעת, שלמרות שלא חילקנו, זה החלק שלך, ואז את לא עוברת לתוך החלק שלי, לא מבחינת הזמן או לא מבחינת המקום. אז זה דרך שהגמרא הבינה את הרקע למחלוקת במסכת בבא קמא. ואז חכמים בעצם אומרים, אין ברירה. הם חושבים שאין ברירה. הבעיה בכל התיאוריה הזאת, שבסופו של דבר נפסוק כרבי אליעזר בן יעקב, ובדרך כלל בברירה אנחנו לא פוסקים שיש ברירה, אז כאילו יש כל מי שמפרש כך צריך להסביר למה דווקא כאן אנחנו פוסקים שיש ברירה, ושוב אולי זה קשור למה שספרי טוען שזה בלתי אפשרי לעשות את זה בצורה אחרת בעצם. אוקיי, אנחנו נסיים כאן, יש עוד הרבה מה לדבר על הסוגיה, אבל לרוב זה יופיע בסוגיה של שבת, היה לנו דף מאוד קצר. אני ממליצה, זה שיש לכם זמן, אפשר כבר להקשיב, אני אנסה להעלות את זה בעוד כמה דקות, את השיעור הבא, לשבת, וגם אם תרם הקשבתם, אני שכחתי להזכיר את זה בשיעור, אבל במחשבה שנייה, החדש של רבנית יפית קליימר, היא דיברה השבוע על הסוגיה של החוסר דעת, נכון, שמה זה בחוסר קול, ויש לכם זמן היום, אז אפשר גם להקשיב לזה, בזמן הפנוי שעכשיו שיעור היה מאוד קצר. טוב, אני מאחלת לכולם שבת שלום, ונתראה. תודה.